מסכת ברכות דף למ"ח. בשורה הראשונה הגמרא מביאה ששאל אביי את רב יוסף מה מברכים על קמח ומים שנאפו על גבי הקירה. אז ענה לו שמברכים מזונות כי זה לא לחם. מר זוטרה קבע על מאפה כזה סעודה וברך תחילה המוציא ובסוף ברכת המזון, ואמר מר בר רב אשי שגם אפשר לצאת בכזה אפייה בפסח מדין מצה של ליל הסדר, כמו שכתוב לחם עוני, כי לא אמרו שמה שדרך לקבוע בסעודה הוא המוציא, אלא כשקובע סעודה בפועל. עוד אמר מר ברב אשי, דבש התמרים ברכתו שהכל כי אינו מהפרי אלא זהה בלבד. וזה כמובן במשנה שדבש תמרים ויין מתפוחים וחומץ מענבים ושאר המיץ של הפירות של תרומה לרב לזר חייב עליהם קרן וחומש, ולרבי יהושע פטור כשפודה אותם מכרם וחומש, כי אינם חלק מהפרי. שאל תלמיד אחד את רובה מה מברך על תרימה, כלומר פרי קטוש שאינו מרוסק, אבל רובה לא הבין את שאלתו. ורבינו ניסה להבין על איזה סוג קטישה שאל התלמיד, האם כמו סומסום או קורקום או ענבים? והבין רובה שהשואל שאל על דבר מעוך, ונזכר בהלכה שאמר רב אסי שתמרים של תרומה מותר לקטוש אותם כי לא מפסיד בהם, אבל לעשות מתמרים שיחר, כמובן מתמרים של תרומה, אסור כי הוא משנה אותם. ומכל מקום תמר קטוש ברכתו העץ, כי הקטישה לא נחשבת שינוי הפרי. עכשיו לגבי שתיתה, שתיתה זה קמח שעשוי מקליות. רב אמר שברכתו שהכל, ושמואל אומר שברכתו מזנות. ורב חיסדא אמר שאינם חולקים, רב ושמואל לא נחלקו, אלא כשהבלילה היא עבה ברכתה מזונות, וכשהבלילה היא רכה ברכתם שהכל. שבדרך כלל הבלילה העבה היא לאכילה, והבלילה הרכה היא לרפואה. הקשה רב יוסף לרב חיסדא מברייתא שבה כתוב שבוחשים את הבלילה הרכה בשבת, ואם בלילה רכה נעשית לרפואה, הרי רפואה אסורה בשבת. אבל כבר דחה בה את הקושיה שראינו במשנה שכל האוכלים שמשמשים גם לרפואה וגם למי שרוצה לאכול, הם מותרים לאכילה בשבת. כך גם כאן, שהוא מכוון בדעתו זה שבוחש את הבלילה הרכה לאכילה ולא לתרופה. או אפילו אם הוא צריך לתרופה, אבל הוא מכוון בדעתו להנאת האכילה מזה. ומכל מקום הוא צריכו שוב רב ושמואל לחדש שצריך לברך על שתיתה על הבלילה הרכה הזו, שכיוון שנהנה מהאכילה הזו, כי הוא מכוון גם לאכילה בחוץ מכוונתו לתרופה, לכן חייב לברך. ואילו אם זה היה מובא רק במשנה מסכת שבת בלבד, לא היינו יודעים שמי שנהנה מהרפואה צריך לברך. ציטוט מהמשנה על הלחם המוציא. תנו רבנן כשמברך על הלחם אומר המוציא לחם מן הארץ. רבי נחמיה אומר שמברך מוציא לחם בלי האות אי בתחילת המילה המוציא. והסביר רובה שנחלקו עם המוציא ולשון עבר כחכמים שכבר הוציאו את הלחם מהארץ, או כרבי נחמיה שזה לשון עתיד כמו המוציא אתכם מארץ מצרים. וחכמים עונים על הפסוק של רבי נחמיה שהשם דיבר עם עם ישראל שלאחר יציאת מצרים יווכחו שהשם הוא שהוציא אותם ממצרים, אבל לא שנכתב בלשון עתידית. שימחו חכמים לפני רב זיירה את בנו של רב זביד שהוא אדם גדול ובקי בברכות, וכשהגיע לפני רב זיירה נתן לו לחם והוא בירך כמו שיטת רב נחמיה מוציא לחם. אז התפעל רב זיירה ואמר מה הגדלות שכל כך משתבחים בו, הרי הלכה כרבנן שמברכים המוציא על שם שהוציאו כבר את הלחם. אומר לה אם היה אומר המוציא למרות שזה פשיטה, אבל היינו לומדים ממנו שהלכה כרבנן, אבל כשהוא בירך מוציא מה הוא התכוון? ומכל מקום בנו של רב זביד רצה להוציא את עצמו מהמחלוקת שהרי לכולי על מהמילה המוציא נכללת בלשון מוציא אתכם. ולהלכה מסכמת הגמרא כרבנן שמברכים המוציא על שם הלחם שכבר הוצא כבר. בעמוד ב' בשורה החמישית ציטוט מהמשנה על ירקות מברך אדמה. והירקות דומים לפת, שכמו שפת היא נעשתה על ידי שכשניתנה באש אז היא נשתנתה, היא הייתה קמח ופתאום נהייתה פת. כך גם בירקות מדובר שנתבשלו, והחידוש הוא שעדיין ברכתם אדמה. וכך למד רב נועה בשם אביי. דרש רב חיסדא בשם רב,
שירקות שלוקים ומבושלים ברכתם אדמה. אבל אולה אמר, אולה בא מארץ ישראל, אז הוא אמר בשם רבי יוחנן שברכתם של הירקות השלוקים שהכל. אבל אמר רב חיסדא שאין מחלוקת. אלא ירק שדרכו לאכל חי ובשלו אותו ברכתו שהכל, כי הוא ירד ממעלתו. אבל ירק שדרכו לאכול אותו רק מבושל ברכתו אדמה, והגמרא מדגימה, ירק שדרכו לאכל מבושל כגון כרוב, תרד, גלעת, וירק שדרכו לאכל חי, הביא רב נחמן בר יצחק, כגון שום וקרשינים. רב נחמן דרש בשם שמואל שירק מבושל ברכתו אדמה, ובשם אולה, בשם רבי יוחנן, אמר שברכתו שהכל, ויש מחלוקת ביניהם. המחלוקת תלויה במחלוקת תנאים אחרת. של רב מאיר, אדם יוצא ידי חובתו במצה, בליל הסדר, בפת דקה השרויה במים או שנתבשלה, ובתנאי שלא ימוכו המצות האלו. ולרבי יוסי יוצאים בפת דקה, אבל לא בפת מבושלת, כי אינו נקרא כבר לחם. אבל דוחה הגמרא את רב נחמן, שאין מחלוקת בין שמואל לרבי יוחנן. גם אי אפשר לדייק מהמחלוקת של רבי ורבי יוסי. ולכול העלמי ירקות מבושלים ברכתם אדמה, ורבי יוסי רק אסר את המצה המבושלת מדין אחר, כי אין בה טעם של מצה. ובאמת נחלקו בדעת רבי יוחנן, רב חייא בר אבא אמר בשמו שברכתה אדמה של הירקות המבושלים, ורב בנימין בר יפת אמר שברכתם שהכל. אמר רב נחמן בר יצחוק שאולה קבע שיבוש בדעתו, הוא למד כרבי בנימין בר יפת, ומרוב שהוא חשב שככה הלכה, הוא בא ואמר את זאת בבית המדרש בשם רבי יוחנן. ובבית המדרש, התפלא רבי זרע, מה הקשר להזכיר כאן את רבי בנימין בר יפת בבית מדרשו של רב חייא בר אבא? הרי רב חייא בר אבא היה תלמידו של רבי יוחנן, והוא היה מדקדק ולומד את השמועות של רבי יוחנן במדויק, ואילו רבי בנימין בר יפת לא דקדק בשמועותיו של רבי יוחנן. ועוד שרב חייא בר אבא היה חוזר על לימודו לפני רבי יוחנן כל 30 יום, רבי בנימין בר יפת לא היה חוזר על לימודו. ועוד, הרי חוץ משתי הטענות האלו, אפשר להוכיח שהרי אמר רבי יוחנן שמברכים על ירקות שלוקים, שהכל, איפה ראינו את זה? שהיה מעשה בירקות שלוקים, שרבי יוחנן ציווה שברכתם אדמה. ועוד הקשה, שרב זרע עצמו ראה שרבי יוחנן אכל זית מלוח, שנידון כמבושל, לא ברך ברכה ראשונה ואחרונה, רק הוא לא ידע בדיוק מה ברך רבי יוחנן. ולכן הוא דן. שהרי אם אתה אומר שהשלקות, הירקות השלוקים, הם כביכול לא השתנו ממהותם. ולכן אני מבין שבתחילה בירך על הזית בורא פרי העץ, ובסוף יברך ברכת מעין שלוש. אבל אם אנחנו נאמר שהשלקות השתנו בבישולם, והתבטל מהם שם הירק, אז מילא מתחילה צריך לברך שהכל נהיה בדברו. אבל בסוף מה יברך? הרי אינו יכול לברך ברכת מעין שלוש, כי זה כבר לא פרי. ובהכרח שרבי יוחנן סובר שירקות לאחר הבישול נשארו במצבם הקודם ביחס לברכה ועדיין נקראים ירק, ובלכן הוא ברך מעין שלוש. נוחה גמרא, מה פתאום? אולי הברכה האחרונה שהוא ברך זה בורא נפשות רבות וחסרונן, כמו ברכה האחרונה, כל שהכל. ומה אתה חושב, שבגלל שזה השתנה ואי אפשר ברך מעין שלוש, אז מוכרח שהוא כן ברך מעין שלוש? מקשה רב יצחוק בר שמואל, ירקות, כך אומרת הברייתא, ירקות שאדם יוצא בהם ידי חובתו לאכול מרור בפסח, אז הוא גם יוצא באותם ירקות, בין אם הוא אוכל את העלים או בין אם את הכלח שלהם, אבל לא יצא ידי חובה אם אוכל אותם כשהם כבושים או שלוקים או מבושלים. עכשיו אם אתה חושב שירקות שלוקים עומדים בדינם גם לאחר הבישול, מדוע לא יצא בשלוקים ידי חובתו של מרור בפסח? ואתה יצא גמרא מסיבה אחרת. כדי לצאת ידי חובת מרור צריך טעם של מרור, ולירקות שהתבשלו אין טעם של מרור. אבל לעניין ברכה הוא כן ירק וברכתו היא אדמה. עד כאן מסכת ברכות דף למד ח'. המעוניינים להקדיש את השיעור מתבקשים להתקשר או להשאיר הודעה ב-058-5000-759.